ماشي اهو. שאין סי סלה וסי נרס נדבי ומי בזמן הזה על די קודמי חבר דשים וכל מצווה שבועי נוסמי חמיקו ענאי רצלו לי קודשיים ואינו נרשי סי שתרמש בבין ולראי סמלות כדאי לא ידע סלה ושמחה גודלם נסייכו ומפלוי סייכו ונשיעו סייכו השמש הגדול זה טוב בשביל יופי, פעם אחרת אני לא אעשה עם זה, אני אעשה בשמש רגיל. מאוד קשה להבין. ואינו אמרתינו אליי, אני אולי ניתרתי למלוא עצמם. אם עשה ידעי נרבה לי שלא ידעו, אם כהן אולי לי. אם עשה ידעי נכהן אולי יושעי. וזה עשר אל יוין, וזה אפשר עד היסלוינון. אוי מלאת נמחסים צידוסי ליהי אבטר בוי כי אציל רמפח יוקי שום דבר אבויס ואבוסי יסך לאו, סחסים לו וסחסים שכר אמיתוי אציל רמפח עד לא הילו בוי נשבל מלאת ומחי סיפים לב בפי על קדוש יסר בי שומצית רגו ומניח אלך לגוש עד בי נכו סחבי תשילי מזו שום דרכת את נמחסי אל ין סמדו מי נכו לא יסין אלכו בי נשבל מלאת מלאת אי בני גל היקרא ועברו כמו נכון בצוותו ושמח מבחרו על גפיים שינו דיבר נגר של פסים דיזותים וסגרסמים כי ביחור שבבתה יסק ועיר בין שלא אלו נעות מקיו דשמי יקרא אלו נעים נרצו זה לא ודך מפלא את רעי ושוסי אם אתה יפה אני משחרר אוקיי, ולא, ולא טוב חם בסמך ואינו אמרת נוילייני אולייני מה עשה ידייני כהיינו נוילייני
מעשי די ניכננה היא הישיים אוי בסי סרב ירין מזיז את החום דבר מה כבשר תצאו איפה נסיק דוגי דחוך מזיז במין וחניק עם ישמעיל אהלה מיץ הסדורה מה כבר בסיק הסליחה נקיד וסוף ציאל איי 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 כן עזיז בנור מה כבר בדסקר סיקה אין הכן שווין וזה כיס בניים היא בסיקה בי עשר סייס בי עשר עוד ירישיים מסי סרב ירין מסי שחנה ישלוינם אוי מלאד אינו ידי פיר עשר דרעות לא ידי סלם אז אי משאר בספטור אפילו נשבית נאי לא נראה שיש לשתח משבן מחסים צילוס יריה יפתר בי יעציל רמבר יוקי שמדי ברחוי זהו סייק סחלוך סך עסקנו פבדר שזיל משחר המיטאים נציל רמבר לבין ברעי זיבים לב אפשר כבישתם מפקסית רגלוך ומניח לך להיגש על מני הרסבתי שונה שמתי לעדות ממך זה הנה שמתם רואי נחלשים ואיכו ונגע לי כבוד איך מולכו וצרפו ושמח מולכרו על גפיים צילנו דיברנו ושאלו וסנית אותי מסגי וסמים כי בכו שבבתה יסג ואי כאילו שמיקרי מוניים נחזור זה ודרך מתאר אליי שעושי זה ישחן הכתות היו שמין נצל עשם כאן בית נפיל הפגש מסובייט דוגס בנה מהדר גם מתחת לשגורנש איי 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 אני מתרזי מקדיש אסלעי ובדבנת בעצם דרך שתוק, דרך שתוק סביב עצמי סקייטה רוב שערוב אין סיבה אידם, אז יסידו סנבר הכל שמקדיש אסלעי ומתחרד מפני מים כאן עמוק על נערך אהי די לגחה נקרחת אם דרי הקודש את מגר לגוין אלס גאית אין תפארס סיניש כאין אין זיב מזיב מידס נעשה אחס אלס אין תפארס אין אלס איז נשלו יש תרמיד אשר רחמם אין זוס חנק יספין ולצחי סלול אופן ביזנס אורף ואלס אין תפארס אין רחמם וס תפארס כיהודיה דוסיקה ויוכל דרי בשטר עליין תשילוף אין חייסד גביר סבייץ עם כל ידע אחלס וס תבייס השלישי לפארד סורך תנאי נמשיך אבל בדרך מסכן הסוכת מרם הזן עובד הזיב לך אין דאחת זה ישחל כגעת נאוף אין דמייך ובנאי בינו ימי שלו דפאר פגמח שבינו אבל רב תנאי למשיך המגעת שנה שנה חולה מגעת שנה רמי דמייך ונקי נקניס וקדמייני איי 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 והנה הם עדנו אליי מי אולי מי מעשה די ניכרנו אולי מי מעשה די ניכרנו אי אי שי וסי סרלים צי שחדי ישלוי נאום אוי מלאד מי מעשים צידוס אליה יפ תבוי כי הציל רמבה חיוקי שום די ברב זהו סי מסחלוך אי מסך עסקנו פבטר סטרטים אלו ואיני שלוי לבר סינו בסחרי חורם איתי אי די סיר ובחד נקדו ציורים שיועמם לב בפייר לנגדם משתבי כל מסית רואי לב עם אח שמם וזכר מירו ממיני תו עליך ליגו זה דרך סטריט עסיק לה איפנו יש לב שריקים מבסף מבסנבם רק בעיני חוסך בי דשים הזה שום דרגת עוד נמח סייגים סמתו מהי נחל שין אליך ונגד לי כבלב כמונו חוסר לשמר מותר בנדים דיגל נגל שלו יש נתית עצמי סביב סמין כי ביחו שגבה פלטאי עסק בהי כי יוזר שמי יקראי נמנה אם נחסו דרך ודרך מבית רב שיש מזרח מכה שמדי לי כהני חג דוי שים די לי קצר לגדר בקרת שרי ודור וסכם ומדי לי קצר לגרב קוק מטר לצדיק אמס אי ביניים עד נוילי ניולי ני אמר סי די ניגוי נולי נמאס די ניקוי נולי דשם משידי עניין הדשם משבלי תשפו אסף די וכאן נקלך תלי ברפדו וכנאי בשלם דף נשגור נשיו אישי מסי סרל יין מסי שער די סלי נולי נולי נמאס עם סידוס אליה יפתר בוי כי עציל רמבר יוקיש מדי ברבויס ברוס אי סחלו רוסר סגנו פרפסר Sinus Rayo Amitoi Ya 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 על גביים צינו דיבר נגל יותר וסנית עצמי סגיב זם נגיל וכו חושק והפלטה יצא גבה היא כיהודה שמיקה אין אולי נחזור זה למדה מדבר בישוז ביניהם את נראה אין אולי נמאה עשה ידעי נה כהן אין אולי נמאה עשה ידעי נה כהן אין אולי יוי שי וסי סרל יין
שם שרתי של נמלטי מחסים שידור של יאייב דרבוי גזיר ובאי ושתי ואבס ובוסי ושכלוך זר סגנו בבטח סצין ושכי ומאמיתי וסיר ומבחת לא ילו מחי ציב שם ללא שם קדושם יפם סיפר אל פוף ממנך ולאיך ולא יגוש עד בעינייך וסחבי תשלי ועושה שם דגעת את נמר סיידין סמתו מעינייך עשית אליך ונגליך ועוד איך ונכנסה ועוד שמר פרחר על כפיים שינו דיבר נגלב שער וסגית עצמי שכנסנים כי וחושה כבר בתי עסק בית כדי שמיקאי ונאים נכנסים ונכנסו ונכנסו אחר צי ואחר צי הרבה איתי שלם דבר תדח כשאת כה וכון הסביתי שגין תרנם איך שמת לעבירה בשביל זבינוי מתנה לי אני אולי נזר שנדר שצטנו זה איך זמן למה עשה ידי ניקוי ננו אולי אני עם עשה ידי ניקוי נלאי יוישי מצאי ישראל יין מצאי שעד הישראלינם אוי מנות נמאסים שזוזי ליהי תרתינים לפתר בוי כי אציל לכם מבחים ובשמדי ורבת בבוסי ושכלוך זר עסקינו ובדר שזים שכר מיטרים לסיר מבח עדי נמחי ציפים זה בשם כתוב שזיו שצרים יבם ציטרי לפוף ממנך לך לגש אג בעיניך וסב ודשיב עד השם דרגת גת עד גת עד גת עד נמח סייגי נסעם תומה אינך לסין לך ונגליך ובנך כימן לך וסעם לך על גביים דינו דיבר נגל שלו וסנית דרתי דרפים סכים סנן כי בחוץ שכבר בתי עשה גביי כי יהוד השמי יקראי נבנאי מנך וסור רפי בבדרך מת בעבריי בשביל זה אינו רם עד נולי נילי נמאה עשה ידי ניקוי נולי נמאה עשה ידי ניקוי נמאה יוישי וסי סרל יין וצי שח דייס לינן הם לא דמאסים צידוס יליי אפתח בוי כי אציל אותו מבר יוגיש מדבר אבויס ובוס היו שכלוך וזר עסקנו פופתך זה צינו בשכי רועמי תזיר בחדי מחייסי לי אמנה ובשם קדוש שרם יפל מסית רלב תרתינים לדבו ממנך הלך לגש עד מעינך וסח ותשבי מה זה שם דרגת את נמח סייגן סמטו בי תשולי למה לפמו מעינך לא יסעין אלך ונגע לי כבדך כמו לוחה ביצה מלך ושמח וברברך על כפיים יסוין חו פנדיק לבי בן רגלך על שחל ופי סנטי תורך תמסקיו סנן כי בחושק ועוד עשה גבי כי תשמי נקראי נראה עיניים ונחסו רפי ברדך מתברי בשיוסי איך מתברי ברדך בשיוסי מובס צעיר ישיוסי לכונו אל השבייך הייתי כהן אי בייס תפילוסי ושמתו איתו לזבייך להסתורים הבייך מצער מבייך היו זה כמר בשיר מזמורך אני קסם מזבייך וסחו נפש בגנדך גיל חיים הרוב גיל שבינם זה ומיתק דלי עצס אז גיל חיים פעם חופר ירד גלת נמצילו היית ביר קוצר בין השולל ומביא אני גם שם שקרת דיבון על איתי גלמדים אמרתי ביה אם ראה מוסר תגמר תשובה תגייס בו זה שבו לגעשים ונשאר תקרש כמס ורד שבי שקוקים ונמד סלים שלו ואחר מהגש ירוסן יש לו זו ראי שמין ניסה אצלוש ומחיזו אמון וכנינו אולי אצלוש יאונים נמצאו לידי המאה שלום בוסקה שינגו לתי מכל השמאנים אוי מנוי שר קם קמים תרפילים לרף מנס אנאיס לששנים בני מים אי שם גבשירים חסוי זרק ראשיך וקור אי לך תקבר שפר אלפון וקר קיץ אי שיהיו נקוי מקמס דם עובדך מאים משהו גימח שמו מפידר אבו סת שלום קשים צריך את מזרי עשי מלמה שמח ליסון את שיגח לוניה אי שיגח לוניה שמיין קיץ את מהיו בחיי אז נמצא קצת ממחי פשגח מרישה וגם נראה אי שיהיו אהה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 ה
שבי, גוי דימן, בוי שמם, דוליבה שבי, מר כבילה כדאי שבה, חתוכה איפי שבי, גם בול צריך ישי, חזק יישואי, מחניע ישמואי, עם הידיים תבדה נפשי. אמרתי עוד נראה לי כאילו נעשה סמבן, ושנתי גם בית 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 נעשה סמב
אחת,
ישמע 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 צקוסייני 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 ידעיה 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 תלימו יסתלימו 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 מזמור שיר הנקצבי, סדו בזהר, ומחד עיני כדלי סוני, ולשים מחת אוהי ואילי. אדוני נוי אלי יוי, שיבעתי אלך ותיר פה ואיני, אדוני אלי צבוי של נפשי, ראי סמי עוד מיוח ועזום לתנצית ואילי זרח הקודשי. כי ראי גבי אפי חיים ברצי נבי אבין ואיך לבי קרי נבני יומרתי ושאל בי בל להם את הילם. אדוני בזל מות אל הארי יוי, זיסטרת ובני רוי סיני ולכת נקו ואלו אדוני סונו. מה ביצה בדומי, בריתי אל שחס. היו יתחו, פור יגנו מתחוש, מה אדוי נוי בכו נאי נאי אדוי נאי יוי שלי פח מסדום וכל תעסק תזק זיכמון עצמאי וזמא חו חו תלית נותנוי לי לא אלו מי דקום שיר למ נצייר בינגין נאי שמי אסמא שיר לאים יכו נאי נאי ובורך אי נאי יואר פונו ותוני סיילו ודאז בורס דקחו וכל גוי מישי וסחו ידיחו עמים אלוהים ידיחו עם כי לא מסמרם לימים כיסים שפטם הם הישרלים הם בורס עם זלו ידיחו עמים אלוהים ידיחו עמים גילם ארס נוסנו יבי לא יבחייני אלוהים אלוהי איני יבחייני אלוהים ועיר יויסוי כל אפסי הורץ שירם על וסדו עובד עיני מטבי מנוהים שי וסחים גב הבא במיוחד שי מנתו הבלו רוי שוי ראיתם לזוקם סגן הארץ שיהיה ירד על פי מידוי סם קטע על חרמן שיית על ארץ יהיה אי כי שום ציב אדוי נוי אסברוך חיים אדוי למוי שיעיר המארץ הנה בו חיסד עיני כל עבדי יד עיני בו נבייס אדוי נבל אילץ שידק בשוח חיסד עיני ברכות עיני מציני יוצא שמי בורץ אין דנה ענני צדיקים באדוי נלה ישורים נמצאלו הייתי לו דוי נבך הנה בני ולוצות אמרי לו שירי לו ישיחו דשייתי בנגן מסרי וקיים שדבר אדוי נבך המצאי במינו אויב זוגו ימי שטרשת אדוי נמלו רד ודבר אדוי נשמה מנת רבי חוצמום כוי נשכן את מיין יום נזם לצורש זה יום הישיר מאדוי נקול ורוץ ונגיד לכם זה בלכי יום הבא יאי ציו ויאמו את אדוי נהי כרצת גוי מים מה ששמים עשה דוי נדל נם מה שתיבד נדל עשה גוי שדוי נדל יבו מוכן אנחנו לא רואים מישהו מה מבטא דוי נרוס לו מהם אם כאן שיתה יגר איש גיח את כל איש ביוס אה יועץ היחד היא במה מה נגלום זה אימנו לא משבר אופן ולא נצל בו פגר שיקו סיסטי שיפחד לא ימנת אינאי נדוי נדל רק נחנך זה אלה יעצים מיוס אנשים מתחי יועץ מורב מהשני חיקסו לתן יזיינו גנן נקבש מר יקבש תוכל נקבש תוכל נקבש תוכל נקבש תוכל נקבש אוי דילה דינוי כי טוב, כי ליהוי למחז, אוי דילה ליה עברים, כי ליהוי למחז, אוי דילה דיני עודוי, כי ליהוי למחז, אוי שזה בזל סבד, אוי כלי למחז, וזה שמיים מציין, אוי כלי למחז, אוי כלי למחז, אוי כלי למחז, אוי שאוי מגדוי, כלי למחז, וזה שם שמשש בהם, כלי למחז, וכי פרוגמים של דילה, כלי למחז, מגן צריים ובחריים, כלי למחז, וזום בן כלי למחז, ואיך זוג דלתי, כלי למחז, וכי זה ים של יזום, כלי למחז, ועבר ישראל בסדר, כלי למחז, מי חייל וחייל ים, זה כלי למחז, מלך אמרי במדבר, כלי למחז, מה גם לוחם גלם, כלי למחז, כלי למחז, כלי למחז, ציר מלך אומר, כלי למחז, ולכמי רבו שכלי למחז, פלוס אנס מלאם, כלי למחז, נחל ישראל אהב, כלי למחז, שכן זוכל, כלי למחז, ולכם תדם מצרים, כלי למחז, לא ישיין, אי לכם נחל מוסר, כי לי אי למחז, אי תראי לשמם כלי למחז, אין כלי יעיני, אין כדנייני, אין כמלכייני, אין כמשייני, מיכל יעיני, מיכל דנייני, מיכל מלכייני, מיכל משייני. נוין דל אלו יעיני, נוין דל דנייני, נוין דל מלכייני, נוין דל משייני, בורך אלו יעיני, בורך דנייני. בורך מלכייני, בורך משייני, עתי אלוהיני, עתי אלוהיני, עתי מלכייני, עתי משייני, עתי שייני, עתי שוכן דרך, עתי ניסו מקומת, אין דיין דיין, אין דיין דיין. אייב שאלפן, דזוי חזן, צהר לי אישיאס, סחיס פן אייני גחניקר, נדוי כאן אייבר שכסיידר, אוזן פן אייבר שבשימחה, דזוי חזן, משפיט נשפוס טס, הדיבת נפין, הדיבת נגין, אבל דזוי חזן, צהר לי אישיאס. Thank you.
zweite und dreifache Treffen, das ist alles nicht schiss.